רעיון עם גניה מלצר שיינברג ניתן ביום 30 לעשירי 83, המראיינת יעל פלד. את מתחילה כבר להקליט? כן. מדוע? אולי תזכירי לרגע. בבקשה. בבקשה, תספרי את סיפורך לאור השאלות שהצגתי לה. תתחילי אולי מ... לפני המלחמה. כן, חייך לפני המלחמה. כן. חברותך בתנועה, לפני המלחמה הייתי תלמידה בגימנסיה העברית בקרקוב. באותה תקופה גם הצטרפתי לארגון גורדוניה. תקופה מסוימת הייתי בארגון גורדוניה, בכלל הייתי בעלת השקפות שמאליות מאוד. הייתי אומרת שבאופן הדרגתי יותר ויותר שמאלניות. היה לי אפילו זמן קצר קשר עם מאוד רצו לכבוש אותי או לתפוס אותי לתנועה הקומוניסטית המחתרתית בפולניה. לא הגיע לזה. ה-PPR, מה שנקרא? לא, PPR זה כבר היה בתקופה... יותר מאוחר. זה, אבל פשוט המפלגה הקומוניסטית האסורה בפולניה באותה כן. תקופה, זה היה מאוד מסוכן. לא הגיע לזה, כי כבר הגיע, כבר פרצה המלחמה. בזמן המלחמה, בתחילה, כפי שידוע לכולם, איש לא תיאר לעצמו למה זה עלול להתפתח. חשבנו בהתחלה שזה רק גזירות כלכליות, הגבלת חופש וכך הלאה וכך הלאה. המצב נעשה לנו קצת יותר ברור עם פתיחת הגטו בקרקוב. בפודגוז'ה בקרקוב, לשם הועברה כל המשפחה, כשאת הדירה הקודמת מחוץ לגטו רוקנו הגרמנים מכל, מהריהוד ומכל השייך לזה, ועברנו לאמיתו של הדבר לגטו כבר מחוסרי כל. בזכות מה קיבלתם אתם רישיון כניסה לגטו? היינו תושבי קרקוב. אבל היו עוד עשרות אלפים כמוכם ולא כולם קיבלו. אינני יכולה היום להגיד לפי איזה קטגוריות זה הלך. לגבינו לא הייתה כל שאלה, היינו תושבי קרקוב נחשבים לעמידים. ולעמיתו של דבר היו שמועות שאלה שעלולים היו ליפול על שכמו של הציבור, אלה רצו להוציא מקרקוב. לא יודעת עד כמה שזה נכון, על כל פנים לגבי המשפחה שלנו לא הייתה הבעיה הזאת קיימת, הועברנו לגטו, וכאן שם קיבלנו איזה דיור מאוד מאוד ירוד. בהתחלה היינו גרים לבד בדירה קטנטונת, אחר כך הוסיפו לנו עוד משפחה, כי נעשה צפוף יותר ויותר. בגטו עצמו חידשתי את הקשרים שלי עם חבריי מגורדוניה בזמנו, והתחלנו בפעילות מאוד צנועה. מאחר ובתי ספר היו סגורים, קיבלנו על עצמנו ללמד ילדים, ללמד אותם פשוט במקום בית ספר. לי היו שלושה תלמידים בגילאים מ-8 עד 12. אתה לשאול בת כמה את היית אז? אני הייתי אז בת 21. ולימדתי את הילדים פשוט את החומר של בית ספר עממי, לא לפי איזו תוכנית שמישהו איבד בשבילי, אבל לפי הבנתי
לימדתי אותם קריאה, כתיבה וכך הלאה. היה לי תלמיד אחד שמאוד ביקש ללמוד עברית, ומאחר והייתי בוגרת גימנסיה עברית, לימדתי אותו גם עברית. החברים מגורדוניה החליטו להפעיל איזו תוכנית יותר רחבה על מנת קצת לגבש את ה... איך להגיד את זה? קצת לחדש איזו פעילות תרבותית, חינוכית, בקרב הנוער בגטו. והיו חוגים. היה לדוגמה חוג לדרמה, זה יכול היום להישמע מאוד מגוחך בגטו, בסכנות האלה וכך הלאה. אנחנו עסקנו בחוג בדרמה, בחוג לדקלום. המורה שלנו הייתה מריה ביליק. היא חיה בפולניה, אם היא עוד חיה, אני לא יודעת על עד לפני זמן מה עוד הייתה חיה. היא הייתה שחקנית של התיאטרון הלאומי בקרקוב. ובתור יהודייה גם היא... נושלה. כן, גם כי היא הגיעה לגטו, והיא ברצון ריכזה סביבה חוג נוער שהיה מעוניין איכשהו להתפתח כביכול הלאה. ואנחנו עסקנו הרבה בשירה, בלימוד שירה פולנית כמובן, כי היא לא ידעה עברית. ערכנו מסיבות, זאת אומרת, מין ערבי שירה, הקשבנו למוזיקה קלאסית ביחד, וכל פעם הצטרפו אנשים נוספים בצורה כזאת ככה, על מנת לא להתנוון לגמרי. האנשים הנוספים לא היו דווקא חברי גורדוניה? לא, אלא אלה היו חברים מקריים שדרך היכרות איתנו הצטרפו, וככה ניסינו איכשהו למנוע את הניוון, את האפתיה שתפסה את כולם. טוב, הגזירות הלכו והחריפו. לנו, לאחי ולי, היה קשר עם הפולנים. עכשיו אסביר לך מה היה אופי של הקשר. זה לא היה קשר פוליטי, בואי נגיד, אבל הפולנים שהיו, אחד היה ידיד של אחי מהגימנסיה, הוא למד בגימנסיה ממשלתית פולנית, והיה לו חבר ידיד שמאוד היה מוכן לעזור בכל מיני משימות. המשימות בעצם היו כלכליות, כי היה פשוט, היה יותר ויותר קשה להתקיים. אז היו עוד הוריי, שגם הם היו מוכרחים איכשהו להתקיים. היו לנו אלה תכשיטים שאיכשהו הצלחנו להבריח איתנו לגטו, ודרכו יכולנו למכור את זה מחוץ לגטו, ובתא הכסף יכולנו להתקיים. באותה תקופה התחילו כבר עבודות כפייה. אחי כמובן נלקח לעבודות כפייה. באיזה גיל הוא היה? אחי היה 9 שנים יותר מבוגר ממני. לעבודות כפייה, בעבודות בניקוי רחובות, בהסרת שלג וקרח וכך הלאה וכך הלאה. אני נלקחתי למתפרה, בדרך כלל למשמרות לילה, והייתי צריכה שם לגהץ איזה כותונות, חולצות הצבא הגרמני. זה אופטימה מה שהיה? זה היה, אני לא זוכרת אם זה היה כבר באופטימה, אני לא בטוחה, על כל פעמים זה היה מפעל גדול, שם היו תופרות וגהצים וגזרנים וכך הלאה, אני גיהצתי כי לא ידעתי גם שום דבר אחר. אני עשיתי את זה, איך להגיד לך, מההתחלה הייתה בי איזו
תחושה שאני חייבת באיזה מקום משהו לקלקל. ואחר כך אספר לך על צורות הקלקול. סבוטאז'. מין סבוטאז' הצנוע האפשרי באותה תקופה. כמובן, השתדלתי לגהץ את זה, לא בדיוק כפי שלימדו אותי וכך הלאה, והקשכו להתחמק עד כמה שיכולתי, אבל להופיע שם וקצת לגהץ הייתי חייבת. אחר כך נלקחתי לעבודה בלופטגאו קומנדו, זה היה נקרא. זה היה כל בוקר, או לפנות בוקר יותר נכון, קפוץ. מה זה לופטגאו? לופטגאו קומנדו זה היה מין מפקדה של חיל אוויר הגרמני. היו להם משרדים מחוץ לגטו כמובן, וכל בוקר או לפנות בוקר קבוצת נערות הייתה צריכה לצאת מהגטו במאורגן ושם לנקות את הצריפים של הקצינים הגרמניים. הצריפים האלה הם הקימו בעצמם, אלה היו צריפים מעץ, מעץ אבל מאוד משוכללים, מרצפות, עם שירותים וכך הלאה וכך הלאה, ואנחנו היינו צריכים לנקות את זה, ובשעות ערב הגזירו אותנו שוב במאורגן תחת משמר לגטו. אספר לך על איזו פעולה סבוטה שעשינו. במאורגן? במאורגן, לא כל הקבוצה, אלא שתיים, שלוש בנות בכל קבוצה. אבל זו הייתה יוזמה פרטית. זאת הייתה יוזמה שלנו, זהו. בגטו היו הרבה מאוד באותה תקופה, בגלל הצפיפות ותנאי סניטציה וכך הלאה, היו המון פשפישים. פשפישים, את יודעת. לצערנו. תמיד בבוקר, לפני שיצאנו לעבודה, אספנו לקופסת גפרורים קטנה את הפשפישים, וכשהגענו לצריפים של הגרמנים, שהיו מחוממים יפה והיטב, היינו מכניסים לתוך בסדקים האלה, בין הקרשים, את הפשפישים, בתקווה שזה יתרבה, וזה היה חייב להתרבות, ואחרת לא יכלו להתפטר מזה, אלא לשרוף את הצריפים האלה. אני לא הייתי עדה לשריפת הצריפים, יש לי כל התקווה שזה אמנם כך היה, כי היו להם תנאים אידאליים להיקלט שם ולהתאקלם ולהתרבות. זאת הייתה פעולת סבוטאז'ה שבראשי הנערות הצעירות, כשהוא, מה לעשות על מנת להזיק, זה נעשה על מנת להזיק. אז אנחנו בתור מנקות הכנסנו להם את הדבר האיום הזה על מנת להציג להם. זאת הייתה התקופה של לופטגאו קומנדו. באותה תקופה כבר התחילו שמועות על, כמובן, התחילו המשלוחים מהגטו. כל פעם הייתה איזו אקציה, כפי שאת יודעת, היינו צריכים להירשם, והיו חלק שנפסלו ונשלחו לאותם המשלוחים שלא ידענו בדיוק לאן הם הולכים. היו טוענים שזה למחנות עבודה, מאחר ויש צפיפות וכך הלאה, הם תמיד ידעו לעטוף את זה במין ורסיה כזאת שהייתה מתקבלת. משלה מאוד ומרדימה מאוד, מאוד שתמיד אף פעם לא לקחו את כולם, אלא תמיד הייתה האופציה האפשרית, אני כן אשאר, הוא הלך אמנם, אבל זה יישאר. ותמיד הם עשו את התרגיל הזה על מנת שזה לא יהיה מצב שאין ברירה, אלא שזה יהיה מצב שיש ברירה, אולי בכל זאת נשאר, או חלק יישאר וכך הלאה. זה ידוע לו היום היטב, שבצורה כזאת הרדימו. באופן כללי עליי לציין שהנוער היה מוכן יותר להאמין
לאפשרות היותר גרועה מאשר המבוגרים. המבוגרים איכשהו מאוד מאוד נטו להאמין לזה שקיים סיכוי. שקיים סיכוי סביר שהמלחמה בכל זאת תיגמר, והיו גם, קראנו אמנם את העיתונות הפולנית המצונזרת, אבל בין השורות היו תמיד פירושים שהנה כאן יש התקדמות ושם יש התקדמות, המבוגרים מאוד מאוד פחדו מפעולות שעלולות להזיק לאותה אופציה של הישרדות מכל העסק הזה, והם מאוד גם ניסו להשפיע על הנוער שלא יעשה דבר כביכול קל דעת במרכאות כפולות על מנת לא להזיק לקיומה של אותה אופציה. וזו הייתה העמדה של ציבור המבוגרים עד הסוף, על אף האקציה של יוני 42 ועל אף האקציה של אוקטובר 42, הם המשיכו להחזיק בקונצפציה הזו, נאמר כך? בהחלט כן. אוסיף לך לזה שבמונטלופי כמה נשים מבוגרות, לא אנחנו ביודעין מי זאת, מי הן אנחנו, זה את כבר יודעת, זה גוסטה ומירה וככה, וגולה מירה. חברות ארגוני המחתרת. אנחנו לתכנון הבריחה, בתכנון הבריחה לא שיתפנו את הנשים המבוגרות. הן אמנם יכלו להינצל במידה, אנחנו גם לא חשבנו שאנחנו נצא מזה חיים, זאת הייתה הפגנה, לא יותר מזה, בתור תכנון. אבל אני כבר קופצת קדימה, אבל גם במונטלופי הנשים המבוגרות אנחנו חשבנו מסוכן לשתף בתכנון שלנו, שמה מתוך פולשה או מתוך הרצון האז להישאר בחיים יכולות לבגוד בנו. כשהתחילו להגיע, זאת אומרת, השמועות, והתחילו כבר איכשהו להגיע השמועות, זה היה בסוף 42, אצלנו בגטו על כל פנים, בסוף 42. שמועות מאין? שמועות שאיזה פועל פולני חזר מאיזה מקום, ששם יש איזה מחנה שפסי רכבת מובילים לאותו מקום, אבל אין הלאה ולא שומעים יותר ולא יודעים יותר. מין שמועות מאוד מוזרות שבהתחלה היה קשה מאוד להאמין בהן, אבל במשך הזמן יותר ויותר חזרו על עצמן ויותר ויותר נקלטו. והגטו כל פעם צומצם. והקימו את המחנה פואשוף, ולשם לקחו חלק גדול מאוכלוסיית הגטו, והאחר, הזקנים, הלא מסוגלים כביכול לעבודה וכך הלאה, סגרו בגטו קטן, והיתר בגטו הגדול יותר. אני הייתי בגטו הגדול יותר, אני חיכיתי כל יום שיקחו אותי לפואשוף. כשבליבי הייתה החלטה שבשום אופן לפואשוף לא אלך, וזה עזרה לי קצת המחשבה על הידיד הזה של אחי הפולני, שמה אוכל להיעזר על ידו אם איכשהו אצליח לברוח מהגטו, ועוד אדם מאוד מאוד חשוב בחיי, זה היה גם כן מכר של אחי, דוקטור וודלסקי, כימאי בקרקוב, שהייתה לו מין לבורטוריה כימית כזאת קטנה במרתף ברחוב ז'שינסקה בקרקוב. גם עליו חשבתי. פולני? פולני. גם עליו חשבתי שאם פעם
אצליח באיזה רגע מתאים לברוח מהגטו, גם אולי אוכל להיעזר על ידו. באותה תקופה העבירו את אבי ואת אחי לפרשוב, אמי כבר לא הייתה חיה, היא מתה בגטו בעקבות שבץ. ואני נשארתי לבד. באותה תקופה, או עוד לפני זה, היה לי ידיד בגטו, בחור ממשפחה מאוד מאוד עמידה, הייתה להם סוכנות גדולה מאוד לפני המלחמה לכובעים מסוג מסוים, כזה מאוד אקסקלוזיבי, לא חשוב, והסוכנות הזאת קיבלה קומיסר. זאת אומרת, הם כבר לא יכלו לפעול, אבל היה להם קומיסר. נאמן גם קראו לזה. נאמן, או קומיסר. הוא היה פולקסדויץ', והוא, תמורת כספים רבים, איך שהוא פרנס אותם, זאת אומרת, עזר להם, והוא נהנה מאוד מהרווחים שהסוכנות הזאת הביאה, כמובן. והסוכנות הזאת הייתה קיימת מחוץ לגטו. הידיד שלי, ממנו בפעם ראשונה שמעתי... זה דוקטור לכימיה. לא. זה הפולני. לי היה ידיד יהודי. יהודי שההורים... עכשיו, ממנו שמעתי בפעם ראשונה שיש איזו קבוצה מחתרת בגטו. את יכולה לאתר את הזמן פחות או יותר? אני אגיד לך, אפשר לאחז כזה אחרי אוקטובר, האקציה של אוקטובר או האקציה של יוני? אחרי האקציה השנייה. השנייה, אז אוקטובר. כן. והוא גם סיפר לי על ליבסקין, שהוא עומד בראש הקבוצה הזאת, ושהוא גם תומך במחתרת הזאת בכספים. והיו להם הרבה כספים למשפחה הזאת, והוא תמך בהם בכספים. המשפחה הזו, את כוונתה, כוונתך למשפחת הידיד או למשפחת ליבסקין? משפחת הידיד. הידיד שלי... תמך בכספים בארגון. תמך בכספים בארגון הזה, וממנו בפעם ראשונה שמעתי שקיים ארגון כזה. בתקופה הזאת, גם הידיד הזה... סידר בשביל המשפחה שלו, בשביל כמה ידידים שלו ובשבילי ניירות מזויפים של אזרחי ונזואלה. כי הייתה איזו שמועה שאולי יהיה אפשרי על סמך הניירות האלה איכשהו לצאת מהגטו, והלאה זה היה מעורפל מה יקרה עם זה. ידוע לך גם מי סיפק לו ניירות כאלה? כן. הניירות האלה הודפסו בבית דפוס של עיתון הזה, של עיתון הפולני? הפולני שהיה בשליטת הגרמנים. ושם היה בחור בשם סטפנקו, בחור פולני שהוא היה בקשר עם הידיד שלי ותמורת כסף כמובן, אבל גם מטעמים אידיאולוגיים הוא הסתכן והוא הדפיס שם את הניירות המזויפים. קיבלנו לידינו את הניירות, בנוסף לזה קיבלנו לידינו, דרך מישהו אחר שכרגע אני לא זוכרת את שמו, גם כן תמורת כסף, קנקרטות פולניות. שמי היה בקנקרטה סטפניה גברה. ואני נולדתי
גדלתי לפי הקנקרטה הזאת באזור סביב שם וילנה, שזה היה, זאת הייתה קנקרטה טובה, כי לא יכלו לוודא אם אמנם באמת אני נולדתי שם וכך הלאה, כי זה היו שטחים שבשליטת רוסיה. וזאת הייתה הקנקרטה שלי, ואני לפי הקנקרטה הייתי נשואה לאנג'י גברה, שזה היה הידיד שלי. זה גם השם המושאל שלו. נכון. אז אנחנו היינו זוג, אנג'י וסטפניה גברה, לעת הצורך, אם נצליח לצאת מהגטו. ובא היום של חיסול גטו קרקוב, ב-13 למרץ 43. ובאותו יום החלטנו, הידיד ואני, עם עוד קבוצת אנשים, שביניהם היה גם אחיו של פולדק מרצל. מימון? כן. ואנחנו ברחנו מהגטו דרך הביוב, תעלת הביוב. על זה בטח גם כן שמעת. שמעתי מפי גברת אחת שאימא שלה כתבה, סיפרה על כך ביומנה, זה פורסם במסועה, גברת שמה לינקה רוזנברג, ושם כן, האימא... כן, כן. כן, האימא מספרת שבעלה גילה את אותו ביוב שבאמצעותו ניתן לצאת. כן, ואנחנו דרך אותו ביוב קפצנו לתוך הביוב, וזה היה משהו מחריד בכלל, כל ההליכה דרך הביוב, כן. עם הסירחון, עם החברושים וכך הלאה וכך הלאה. ואנחנו היינו, היו כמה קבוצות כאלה שקפצו לתוך הביוב, אנחנו לפי עדותו של מרצל, אני לא ידעתי על זה, אנחנו היינו הקבוצה האחרונה, אחרינו כבר תפסו את זה, ובמקום איפה שהיינו צריכים לצאת על ידי הרמת המכסה הזה של הביוב, ששם כבר עמדו הגרמנים, אנחנו עוד הצלחנו לצאת. אנחנו יצאנו משם, זה היה על שפת הנהר ויסווה, כבר מצד השני של הנהר, לא, מצד השמאלי, הימני, זאת אומרת, מצד פודגוז'ה, ואחר כך עברנו את הגשר, ועוד לא היו גרמנים שם. ואנחנו הסתתרנו בעגלה עם פחם, שעבדה שם כזאת עגלה גדולה עם פחם, אנחנו הסתתרנו שם, אנחנו רצינו להגיע לאותה סוכנות ברחוב מיקווייסקה בקרקוב, איפה שהקומיסר הזה הבטיח עזרה שהוא יסתיר אותנו שם. אלה היו מחסנים גדולים וכך הלאה. ובאמת לשם הגענו, זה היה בשעות ערב מאוחרות כבר. יצאנו מהעגלה עם הפחם כשהיה כבר חושך, ואיך שהורדנו כמובן את ה... זה היה צהוב? לא, לא, הסרט. זה הסרט הלבן, yeah. הורדנו את זה והלכנו. הגענו לשם, היה שם הידיד שלי ואני וחבר שלו ואימא שלו ואח שלו. זאת הייתה הקבוצה, ואנחנו שם הסתתרנו. זה היה יום שישי בערב. היינו שם בשבת, וביום ראשון בבוקר פתאום פרצו למקום הזה אס-אס מנים ותפסו אותנו. תפסו אותנו עם הניירות הוונזואליים. ולקחו אותנו למונטלופיך. וכך הגעתי למונטלופיך. על הצורה הזאת, איך שתפסו אותנו, איך שהעמידו אותנו על יד הקיר, עם ידיים מורמות ועם... עם אקדחים וכך הלאה,
ליד הראשים, על זה לא אספר, כי זה מובן שלא בדברי נועם שכנעו אותנו לרדת למסעיות שלהם שהעבירו אותנו למונטלופי. וסיפור הזיכרון שלך מתחיל מהיכן? לא מזה, הוא מתחיל ממונטלופי עצמה. על זה אני לא סיפרתי, יכול להיות שאותו שסיפרתי בעדות של יד ושם, אני לא זוכר. כך הגעתי למונטלופי. כמובן זה היה זעזוע קשה בשבילנו. במונטלופי אני בפעם ראשונה נפגשתי עם גוסטה, עם גולה, עם כל אלה. כמובן השעות הראשונות, כמו אחרי זעזוע כזה, אני לא הייתי מסוגלת לדבר, לאכול וכך הלאה, ואלה, גוסטה וגולה וכך הלאה, התחילו ככה לטפל בי, ויותר ויותר הקשבו לעודד אותך. לעודד אותי ולשחרר אותי מכל הטראומה הזאת של התפיסה כל כך מהירה. דרך אגב, אחרי המלחמה נפגשתי עם בחורה, אלה גולדברג, שמה היה מלפני המלחמה. היא הייתה נשואה לפולני, ותקופה, היא חיה. אני לא יודעת באיזו צורה היא אחר כך... חזרה ליהדותה? לא, היא אף פעם לא עזבה את יהדותה. היא הייתה נשואה, אבל היא התנצרה. זה היה בחור שמאלני מאוד וכך הלאה, אני גם כן הכרתי אותו לפני המלחמה. אלה גולדברג זאת הייתה גרה קרוב לאותו בחסן שאליו אנחנו באנו. כן. והיא סיפרה לי אחרי המלחמה